Thank you.
אמונתכם ברצון, תגידו אמן. החתן בן צבי, מי מכניס את הספר החדש? הנה, תנו לו את הספר, וכולנו אחריו פנימה לבית הכנסת, בבקשה. אני גם פה, על ידי טלפונים, ואנשים שרצו לעזור, אנשים שרצו לסייע ולתמוך בכל נושא, בכל תחום, בכל מקום ובכל שעה. ועוד זה לפני שהכנסנו את התורה להיכל. על אחת כמה וכמה שהתורה נכנסה, אני מקווה שבעזרת השם תשפוך אור ותחזק את האחדות של כולנו. לפני למעלה, השבוע לפני 6 שנים, שהייתי במשלחת צה"ל בארצות הברית, ובחלק מהסיורים פה, סיורים שם יותר נכון, הייתי גם איתן, חבר שלי שנמצא פה, ועשינו סיור ולקחו אותנו לחזק את הקשר ולעודד עלייה בארצות הברית, לקחו אותנו לקהילה היהודית, ואחד מהנושאים שהקהילה היהודית היה חשוב להראות לנו, זה את ההיכל הקודש באחד מבתי הכנסיות שם, הכניסו אותנו ופתחו את ההיכל, ומשום מה הם פתחו ספר ועוד ספר והראו לנו את הלעילוי נשמת, זה לעילוי נשמת זה וזה לעילוי נשמת אדם אחר וכן הלאה, איזה קרוב ל-25 ספרים, אולי 30 ספרים, ממש בדרך ארוכה עשינו, ולא כל כך היה ברור לי למה אנחנו צריכים לראות את הלעילוי נשמת, אנחנו גם ככה לא מכירים אותם, אבל בכל אופן כיבדנו את רצונם. איך שאני יוצא מהמדרגות של בית הכנסת, אני מקבל טלפון, ובטלפון מודיעים לי שסבתא שלי, עזיזה, זיכרונה לברכה, נפטרה, ואז היה ברור לי שאין דרך אחרת, לעילוי נשמת, מה שראיתי זה גם צריך להיות מה שגם אני אעשה. בשש שנים, שבוע הבא, סוף השבוע אנחנו למעשה מציינים את השנה השישית לפטירתה, היא למעשה, הייתה סבתא האחרונה שלי, אבל לפני כן סבי וסבתות נפטרו לפני כן, וגם צירפנו לזה את ה... סבים וסבתות של אורית, עליהם השלום, ובעזרת השם אני מקווה שכל היום הקדוש הזה יהיה לעילוי נשמתם. ברשותכם אני רוצה להזמין את רב היישוב, הרב משה עודס שליטה, נעשה דברים. בנים, אורחים, מרחוק, מקרוב, קראנו בשבת, ויהי ביום קלות משה, להקים את המשכן. כל מי שזוכר, מי שבאמת עבד במשכן, יהיו בצלאל. ועולייה, וכל השתחם לב. אבל התורה אומרת, ויהי ביום קלות משה. אומר זה רש"י, בצלאל ועולייה וכל חכם לב, הם אלה שעשו את המשכן, ותלוא הכתוב במשה. לפי שמסר נפשו עליו לראות תבנית כל דבר ודבר, כמו שהראהו בהר, להורות לעושי המלאכה ולהודעה בתבנית אחת. וכן מצינו בדוד. לפי שמסר נפשו על בניין בית המקדש, שנאמר זכור השם לדוד את כל אומנותו אשר נשבע להשם, לפיכך נקרא על שמו שנאמר ראה ביתך דוד. אנחנו נמצאים באירוע שהוא לא רק ספר תורה ששילמו עליו ונכנס. יש לנו אירוע שהוא מבטא מסירות, מסירות גדולה מאוד, להוזיל ממון רב, ובלבד שכבוד התורה יעמוד במרכז של החיים שלנו. בן צבי בכישרונו הרב, אני לא רואה אותו, אחרי זה מצטנע הוא ברקע, בן צבי, כל דבר מתוכנן להפליא איך אפשר להגדיל כבוד תורה. וישר כוח, המסירות נפש, הדקדוק. המחשבה הזאת שעכשיו אני שומע שכבר גמלה בלבך לפני 6 שנים, ברוך השם זכית לממש אותה, אשריך, ותזכה בעזרת השם שזה יהיה נדבך ראשון להוסיף עוד מצוות רבות של כבוד תורה ולימוד תורה וכיוצא בזה. אני מבקש בקצרה, מעמד של הכנסת ספר תורה הוא לא דבר שאנחנו עושים בכל יום, כמעט גם לא בכל שנה, להבין קצת מה המקור של המצווה הזאת, מדוע יש כל כך מעט אנשים שזוכים לקיים מצווה כזאת אם זו אחת מתארי המצוות. המצווה מבוססת על פסוק בשירת, לפני שירת האזינו, כתוב ועתה, כתבו לכם את השירה הזאת, ולדעת בני ישראל סיימה בפיהם אל מה תהיה השירה הזאת לעת בבני ישראל. הרמב״ם אומר מכאן המקור למצווה לכתוב ספר תורה. איך זה כתוב, כזה קשור לשירת האזינו. אז
מסביר הרמב״ם, כיוון שספר תורה אתה לא יכול לכתוב אותו באופן חלקי. אתה חייב לכתוב אותו מבראשית עד עיני כל ישראל, כמו שסיימנו לכתוב. לכן, כיוון שיש מצווה לכתוב את האזינו, וממילא צריך לכתוב גם את בראשית שמות ויקרא במדבר וכל ספר דברים, זה המקור של המצווה. וכך כותב הרמב״ם, מצווה תעשה על כל איש ואיש מישראל לכתוב ספר תורה לעצמו. הוא מביא את הפסוק שזה אתה ציינו, ואף על פי שהניחו לו אבותיו ספר תורה, מצווה לכתוב משלו. דבר מאוד מעניין, יש לי כבר ספר תורה, אבי כתב, סבי כתב, לא, אתה צריך לכתוב בעצמך. כמו שאמרנו, זו מצווה שקשה מאוד לקיים אותה. מעטים מאוד מבין היושבים פה בבית המדרש זכו לקיים מצווה כזאת יקרה, תרתי משהו. למה? ובכן הראש, רבינו אשר, הפוסק של בני אשכנז, הוא חולק על הרמב״ם. והוא כותב, אומר אני בוודאי מצווה גדולה לכתוב ספר תורה. וזה אני מסכים. אבל זה היה בדורות הראשונים שהיו כותבים ספר תורה ולומדים בו. אתם הרי ודאי כולם זוכרים שדברים שבעל פה אסור לכותבם, כמו שדברים שבכתב אסור לומר בעל פה. אז פעם איך למדו תורה? היו, כל אחד היה כותב ספר תורה, היו מביאים את הספר תורה לבית המדרש, פותחים אותו, מתחילים לקרוא. צריך להיות ספר תורה שכתוב כהלכתו, עם כל התיוגים, רבי עקיבא, אנחנו עוד מעט מגיעים לחג השבועות, היה דורש תילי תילים של הלכות מקוצו של יהוד. ככה היינו לומדים תורה שבעל פה. אבל בזמן הזה אומר הראש, שכותבים ספר תורה, מניחים אותו בבתי כנסיות, רק בשביל לקרוא בו ברבים, מצוות הסגל על כל איש מישראל אשר ידו משגת, לא לכתוב ספר תורה, אלא לכתוב חומשי תורה, משנה, גמרא ופירושים להגות בהם הוא ובניו, כי מצוות כתיבת התורה היא על מנת ללמוד בה. כמו שכתוב, כתבו לכם את השירה הזאת בהמשך, ולמדה את בני סימה בפייה. זאת אומרת, כתיבת ספר תורה זו לא התכלית, אלא ספר תורה זה כלי קדוש שבאמצעותו לומדים תורה, כך אומר הראש. ועל ידי הגמרא והפירוש, ידע פירוש המצוות והדינים על בוריים, לכן הם הספרים שאדם מצווה לכותבם. הרמב״ם לא אומר שום דבר כזה כמו שאומר הראש, אף על פי שגם בזמנו של הרמב״ם כתבו ספרים, תורה שבעל פה כמו למשל היד החזקה, ועוד פירושים רבים. סימן שהרמב״ם תופס את המצווה באופן אחר. מה המחלוקת? נאמר את הדברים בקצרה. הרמב״ם תופס שמצוות כתיבת ספר תורה זה לא בשביל ללמוד בה. יש מצווה ללמוד תורה, בוודאי, אבל זה לא קשור למצווה לכתוב ספר תורה. למה כותבים ספר תורה? כי כשאתה כותב ספר תורה, אתה מוריד תחושה לעולם. מה זה לא מוריד תחושה לעולם? אנחנו לוקחים אור של בהמה גסה, פרה שכל מה שהיא עושה היא אוכלת עשב, גדילה, בהמית, גסה. מפשיטים לאחר שחיטה, כדת וחמים מפשיטים את האור מעליה, ממרקים את האור הזה, מאבדים אותו, חז"ל אומרים מאבדים אותו, לא, סליחה, כבוד המקום, מאבדים אותו בצואת כלבים, כך מרתחים אותו, משאירים את כל השיער מעליו, ואז ניגש סופר בקדושה ובטהרה ובכוון לשם קדושת ספר תורה בראשית לעיני כל ישראל. כשהוא סיים את הלמד של עיני כל ישראל, ירדה קדושה. הבית הזה שבתוכו סיימנו לכתוב את ספר התורה של בן צבי, ברגע שסיימנו, שכינה ירדה במקום. זה משהו שאפילו אם אבותיך משאירים לך ספר תורה, אתה חייב לכתוב ספר מעצמך, כך דעת הרמב״ם. אתה לא חייב לכתוב לבד, אתה יכול לזכור סופר סתם, אבל אם קנית למשל בחנות ספר תורה שמישהו אחר כתב, לא קיימת את המצווה, כי לא אתה הורדת את הקדושה. לפי הראש, אתה יכול לכתוב, אתה לא צריך לכתוב ספר תורה. כמו שאמרנו, אפשר לקנות ש"ס, אפשר גם לקנות את זה, אתה לא צריך לכתוב, כי כל המטרה היא בסופו של דבר ללמוד תורה. יש בזה נפקמינות נוספות, אני רק אומר משהו למעשה בן צבי, שהפוסקים העירו שכשאתה נותן את הספר תורה בהיכל, אתה לא מקדיש את זה להיכל פה, אתה משאיל את זה להיכל. מי שנתן את זה, את ספר התורה, להיכל, זה כבר לא שייך לך. אם זה כבר לא שייך לך, אולי אתה לא מקיים את המצווה.
אמרו נושא הכלים של הרמב״ם, זה בסדר, כי לפי הרמב״ם הרי העיקר היא שאורת הקדושה, מה זה משנה אם אתה תורם את זה? אבל לפי הראש, העניין הוא שזה יהיה שייך לך, שזה בלימוד, לכן, לכתחילה, אנחנו, ודאי שזה מה שהתכוונת, לתרום את זה על דעת חכמים. לארון הקודש פה, בבית הכנסת המרכזי. אני חושב שאם אנחנו מתבוננים במחלוקת הזאת ומנסים להבין קצת יותר לעומק, מה בעצם אומר הראש? הרמב״ם הוא נפלא. הרמב״ם בא ואומר, אתה לוקח בהמה, ועושה מזה כלי הכי קדוש שאפשר לעשות פה בעולם הזה שלנו. אז מה אומר הראש? הראש אומר, אתה יכול גם לקנות ספר תורה, אתה לא צריך להוריד קדושה. העיקר שתלמד תורה. אבל אם חושבים בעומק, אז הראש אומר משהו לא פחות גדול ועוד יותר מאשר הרמב״ם. מה אומר הראש? שאתה צריך ללמוד תורה. מה זאת אומרת אתה צריך ללמוד תורה? לא מספיק לקחת את האור של הבהמה ולהפוך אותה להיות קדושה. אתה צריך להפוך את הבהמיות שלך לקדושה. כשיהודי יושב והוגה בתורה, מבין מעט, מבין הרבה, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, כשהוא יושב ולומד תורה, הוא מתקדש. הוא נהפך להיות ספר תורה מהלך. איך אומרת הגמרא המפורסמת במסכת מכות? היא אומרת, כמה טיפשים אותם אנשים שומעים ספר תורה, מיד הם עומדים. אבל כשומעים תלמיד חכם, שהוא ספר תורה מהלך, זה לא ספר תורה, זה סתם. לא, הרעיון הוא לא רק שיהיה ספר תורה הקדוש מונח בהיכל. הרעיון הוא שאנחנו כולנו נהיה ספרי תורה מהלכים בחוצות, בשבטים. שני הדברים נכונים, אנחנו מוסיפים על ידי ספר התורה הזאת גם קדושה בהיכל, וכמובן שאנחנו מצווים לעמול בתורה, עמל התורה זה היסוד של כל היסודות. ומי שעמל בתורה בסופו של דבר זוכה גם לרוח הקודש, כמו שלמדנו בפרקי אבות פרק ו', השבת קראנו את זה, עמל של תורה. כך לימדנו רבינו הגאון מווילנה. כל גילוי שהיה לו ממלאכים, הוא לא רצה את זה. הוא רצה רק דבר שהוא קונה בעמל של תורה. אנחנו 3 ימים לפני חג השבועות, פחות, יומיים, מחרתיים בערב, נקבל מחדש את התורה. קבלה של ציבור, כלל ישראל, כל אחד ואחד בתוך הכלל ישראל הזה יחווה, יקבל תורה, כן, בעזרת השם בשם כל ישראל, לקדש את החיים שלנו ולסיים את דברים שבהם פתחנו באמת בשבחו של בן צבי. הקדוש ברוך הוא אומר ליצחק, שכון בארץ הזאת. אומרים חז"ל, מה זה שכון בארץ הזאת? אפשר להישאר. דרש, שתי דרשות. דרשה אחת, עשה שכונה בארץ ישראל, תזרע בארץ ישראל, תיטע בארץ ישראל, תבנה שכונה כפשוטו בארץ ישראל, בן צבי. אבל דבר אחר, אומר מדרש, השכן את השכינה בארץ ישראל. ממורנו ורבינו הרב דרוקמן, שליטה, שמענו שאין סתירה, כשאתה בונה שכינה, אתה בונה שכונה, אתה בעצם משכין שכינה. שכונה, בארץ ישראל זה שכינה. זה פשט, בלי כוונות. אבל הטוב ומה נעים זה שבמעמד המיוחד הזה של הכנסת ספר תורה להיכל, קודש, קהילה קודש צופים, ממש יש פה חיבור שמיים בארץ. השכונה, הבתים שצומחים מלמטה בצופים, שבן צבי, וליום מנצחים פה על המלאכה, את הקודש הזאת. כמובן, בתפילות גדולות שלנו, שהכל יהיה לברכה ולהצלחה, ליישוב ארץ ישראל, לפעול עם הקדוש ברוך הוא את הליך שיבת ציון. ויחד עם זה, הקדוש ברוך הוא כרגע יורד עם עוד נקודת אור של שכינה עם הספר התורה הזאת. שכונה ושכינה, ומתוך כך לגזרת השם, נזכה להופעת של שכינה, בשלימותה, נזכה לביאת גואל צד, דבר בימים ובימים.